שלום לכולם, אני שמח שהצטרפתם אליי. אני חזי רכטמן, מאמן MMA, והיום אנחנו הולכים ללמוד איך לעשות עמידת קרב נכונה. עמידה טובה היא בעצם הבסיס שלי לכל הטכניקות, לתנועה טובה, להגנה ולהתקפה. אם אין לי עמידה טובה, אין לי בעצם כלום. אז איך אני עושה את זה? עמידה היא ברוחב הכתפיים, עמידה שתהיה לי נוחה. את הרגל החזקה שלי אני אקח צעד קטן לאחור, המשקל שלי יחולק 50-50, לפני שאני מתייחס אפילו לידיים. שלי נוח לזוז קדימה ולאחור, להתחמק או להגן. את הידיים אני מגלגל, סוגר עם האגודל ושם אותם או בגובה הלסת או בגובה ארובת העיניים או בגובה המצח, כל אחד לפי הסגנון ומה שנוח לו. אני באופן אישי מצמיד את היד האחורית שלי ללסת ואת היד הקדמית שלי לשם אותה מעט בחוץ, ככה נוח לי גם להגן יותר על הגוף. אז איך אני נע בקרב? אני קודם כל נכנס לעמידת קרב נכונה, ועכשיו, לאן שאני רוצה לנוע אני מנתק קודם כל את הרגל שבכיוון שאליו אני נע. אם אני זז קדימה אז רגל קדמית תנוע קדימה. אם אני זז שמאלה, קודם כל אני אנתק את רגל שמאל ואז אצטרף את ימין. אם אני נע אחורה, את הרגל האחורית ואז את הקדמית. אם אני זז ימינה, קודם כל את ימין ואז את הקדמית. שימו לב שאני תמיד שומר על עמידה יציבה. הרגל האחורית שלי, אני שם את העקב למעלה. העקב שלי למעלה כדי לעזור לי לנוע מהר קדימה ולבלום אחורה. אם העקבים שלי למטה, קשה מאוד להיות תנועתי. עקב למעלה והתנועתיות משתפרת פלאים. אני הייתי חזי רכטמן, אני מקווה שנהניתם ונתראה בסרטון הבא.